שלום חברים, היום אנחנו נראה איך עורכים תמונה בתוכנה שנקראת גימפ, איך אנחנו עורכים תמונה שהייתה חשפנית מדי ואנחנו רוצים להלביש אותה. לפעמים קורה לא פעם ולא פעמיים שיש תמונות ממש עם מסר מאוד מאוד חשוב כמו זאת, שממחישה לנו שאנחנו יוצרים הרים וגבעות של פסולת. אז בלי להאריך יותר מדי, אנחנו רוצים להלביש אותה, אנחנו נשתמש בתוכנה שנקראת גימפ. אז בואו נתחיל מאפס. הנה התוכנה נמצאת לי כאן. אני עובד במערכת הפעלה שנקראת לינוקס, היא גם כן מערכת חינמית. ככה נראה התוכנה בשלב ראשון שאנחנו פותחים אותה, היא די מזכירה לנו את פוטושופ. בואו נגיד חסר בה רק מעט מאוד מהפונקציות שיש בפוטושופ. שלב שני, אנחנו ניקח את התמונה הבעייתית ופשוט מאוד נגרור אותה אל תוך התוכנה. אז אני כבר עשיתי את זה. אנחנו כמובן רוצים לחסוך מכם את התמונה המקורית, אז הנה זה כאן. מדובר פה בשלוש פעולות ממש ממש פשוטות על מנת להלביש אותה. אז שלב ראשון, אחרי שגררנו את התמונה לתוך התוכנה, אנחנו נקבל בצד הזה או בצד הזה, תלוי באיזה שפה אתם, את האזור הזה של השכבות. אתם רואים? יש פה כל תמונה, יש לה שכבה פה בצד. אנחנו מקבלים שכבה אחת. איך אנחנו מתחילים? אנחנו פשוט מאוד מעתיקים את התמונה הזאת. Duplicate Lay. יש לנו את העתק, ואנחנו תמיד עובדים על העתק. זה מאוד מאוד חשוב. אז העתק הזה אנחנו נקרא לו החור של הראש. אז הנה התמונה המקורית, זה עכשיו העתק שלה וקראתי לו חור של הראש. אוקיי, בואו נבחר את כל האזור של החור של הראש. אז אנחנו בוחרים את הזכוכית מגדלת, הולכים לכלי הזה, זה כלי שנקרא כלי המסלול. עם הכלי הזה תראו איזה יופי, אני פשוט אבחר את הנקודה הזאת לדוגמה. אני לא עוזב את הלחיצה של העכבר, אני פשוט גורר אותה, אתם רואים? ובאופן הזה נוצר לי קו שאני יכול לקבוע אותו. עכשיו אני לוחץ קונטרול ונהיה לי פלוס, אתם רואים? כשאני לוחץ על קונטרול נהיה לי פלוס, זה אומר שאם אני אלחץ עכשיו יהיה לי פה עוד נקודה. אופס, קיבלתי פה עוד נקודה ו... אני משחק עם זה עד שאני מגיע לצורה שנראה לי הכי מתאים, כי היא נמצאת פה באלכסון, אז נראה לי שזה בערך הצורה. עכשיו מאוד חשוב, כשאני רוצה להמשיך לנקודות הבאות, אני חייב תמיד לבחור בנקודה סופית. כי אם אני אהיה בתוך נקודה כזאת ואני אלחץ פה, אתם רואים, זה לא ימשיך לי את הקו. קונטרול Z, מחזיר את הפעולה לאחור, בוחר נקודה סופית ומתקדם הלאה, לכאן. עוד מעט נטפל בקו הזה. אני לא חייב להיות בדיוק בדיוק, כאן אנחנו נעשה דבר כזה. וכדי לסגור את הבחירה שלנו אנחנו נלחץ על קונטרול, אתם רואים? נהיה שתי נקודות. לוחץ על קונטרול, סגרתי בחירה. בואו נטפל בזה. עכשיו מה שאנחנו עושים, הולכים לסלקט פרום פאץ', זאת אומרת תהפוך את המסלול שלנו לבחירה. יופי, הוא בחר לנו את האזור של החולצה. הולכים לשכבה שנקראת חור של החולצה ומוסיפים לה מסכה, Add Layer Mask. המסכה יש לה תכונה, כל אזור לבן במסכה הוא יהיה נראה בתמונה וכל אזור שחור במסכה הוא יהיה מכוסה. אז בואו ניקח לדוגמה צבע שחור ונעשה פה, כמובן נסתיר את התמונה המקורית כדי שתוכלו לראות. אתם רואים? זה ממש מוחק את האזור השחור. אז מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים להגיע למצב שמתוך כל התמונה רק האזור הפנימי יהיה לבן וכל מה שבחוץ יהיה שחור. אז מה שאנחנו עושים אחרי שבחרנו את החולצה שלנו, אנחנו לחיצה ימנית על התמונה, סלקט, ואומרים לו את הבחירה שלנו תהפוך. אנחנו בחרנו את החלק הפנימי, אני רוצה לבחור את החלק החיצוני. שימו לב שעכשיו שאני אנסה למחוק בפנים
זה לא ימחק, אבל כשאני יעשה לבחוץ זה כן ימחק. מעולה, אז במקום לעבור על הכל באופן ידני, אנחנו נבחר את הכלי הזה ו אופס, לחיצה אחת מחקנו את הכל. חשוב לוודא שאנחנו נמצאים על המסיכה ולא על השכבה, כי אם אנחנו נהיה על השכבה ונלחת את זה, זה לא ימחק את התמונה, זה ישנה את כל התמונה. יופי, אחרי שעשינו את הפעולה הזאת אנחנו יכולים להחזיר את הרקע כדי לקבל את הפרופורציות ולהתחיל למלות את החולצה. אז כאן יש לנו חולצה בצבע אחיד פחות או יותר. מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לבחור מכחול שלנו, זה כבר לא צריך את הבחירה, אז אני הולך לפה, זה כלי שמאפשר לי לבחור, ואני פשוט לוחץ על נקודה כלשהי, זה מבטל את הבחירה. הולכים, יש לנו שתי אפשרויות, או ללכת לכאן ולעשות בעצם צבע, אני לוחץ על קונטרול, הוא משנה את התכונה שלו לדגימה, ואז אני יכול פשוט לצבוע. תראו, אני לא צריך להיזהר, אני צובע איך שבא לי וזה פשוט מאוד נשמר בפנים, כי יש לנו מסיכה. שימו לב שאם אני מבטל את המסיכה על קונטרול אני לוחץ, ככה זה נראה, תראו איזה הבדל. שמתי לב שהאזור הזה במסיכה הוא היה מחוק, בואו נראה איך זה נראה עכשיו, אתם רואים? אז הנה, זה אפשרות אחת, ואז רואים שזה לא בדיוק אותו חולצה, למשל באזור הזה זה קצת צבע שונה. עכשיו אם אני אקח מכאן דגימה, זה יכול לבלבל אותי, זה לא ייתן לי את הצבע שאני רואה פה על המסך. למה? כי אתם זוכרים, יש לי פה את זה, ולפעמים אתה גולש יותר מדי והאזור הזה הוא לא הצבע המקורי. אז מה שאני עושה, אני אמחיש לכם את זה פה, סתכלו, נגיד כאן אני עומד על צבע חום, וכשאני לוקח אותו, אתם רואים? האזור הזה, מה מתקבל לי? צבע כזה, הסתכלו. זה לא הצבע שמופיע לי פה, והסיבה לכך שכאן יש לנו את המסכה שמסתירה לנו. לכן כשאני לוקח דגימה, אני הולך לתמונה המקורית שלי, ועומד כאן, ועושה התאמה של הצבע, שלנו מעבר. שמסתדר לנו בעין. זהו, אתם רואים, זה הרבה יותר משתלב עכשיו, נכון? אז זה האפשרות הראשונה והנוחה יותר. יש כמובן אפשרות להשתמש בתכונה של שיבוט כמו חותמת כזאת. ועם החותמת, בואו תראו, אני הולך לנקודה מסוימת. אתם רואים? זה ממש דוגם, אז אם אתה לא זהיר עם זה, זה ממש יכול לשנות לך את כל התמונה. אז הרעיון הוא שיותר נוח לפעמים לעשות דגימה כזאתי, ואזור שהוא קה יותר הוא לבד נהיה קה יותר, אזור שהוא בהיר יותר נהיה בהיר יותר. אין פה חוקים, לפעמים הכלי הזה יותר נוח ולפעמים הכלי הזה יותר נוח. אתם רואים? אוקיי. אז אחרי שראינו שיש לנו את שתי אפשרויות, כעת יש לנו חולצה. בואו נעבור לשרבול. אז בשביל השרבול אנחנו נעשה לנו שכבה חדשה, נעתיק אותה, וזה עכשיו יהיה שרבול. תראו כמה קל לעשות שרבול, זה פשוט לא יאומן. שוב פעם ניקח את הכלי של הבחירה שלנו. אני לא אתעכב עכשיו על בחירה מדויקת, כי זה רק להעביר לכם את הרעיון. ניקח קצת יותר. וכדי לסגור, שוב פעם אנחנו לוחצים על קונטרול. אם לא נלחץ קונטרול, לא יקרה כלום. לוחצים על קונטרול, יופי. אז יש לנו שרבול, הופכים אותו לבחירה. שוב פעם, שמים לו מסיכה, את הבחירה שלנו אנחנו הופכים, כי אנחנו בחרנו בפנים, אנחנו רוצים לבחור את הבחוץ, ובמסיכה צובעים את כולה, מוודאים שזה שחור, כדי לקבל שחור אנחנו לוחצים על הריבועים הקטנים האלו שכאן,
ולוחצים ככה, בוא נוודא שזה נמחק. נמחק. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לצבוע את זה באופן שיראו את ההבדלי גוונים. כאן זה כהה יותר, כאן זה בהיר יותר, אבל פשוט מאוד שזה ייראה בצבע הזה. אז במקום לקשקש ולעשות עבודת אומנות של ממש, אנחנו פשוט בוחרים את הצבע של החולצה. אתם רואים שזה בחר לי שחור, כי אני לא נמצא על השכבה, אני נמצא על המסכה. נלך לשכבה, בוחרים את הצבע, יפה, כחול, ובמקום לקשקש על זה, עכשיו הוא ייתן לי בפנים, במקום לקשקש על זה ככה ולהתחיל לצבוע כהה בעיר וזה קשה, אנחנו יכולים לעשות עבודה יותר קלה. תזכרו, זה שלוש מהלכים פשוטים. שלב ראשון, אנחנו הולכים ל-HSL Color, שינוי של הצבע, תראו. זה משנה פשוט מאוד את הצבע בלבד, על אותם גוונים. שלב שני, זה בסוג המברשת. אנחנו הולכים ל-Soft Light, זה בעצם האור העדין, ומעבירים פעם אחת. ואז אנחנו הולכים ל-Hard Light. אז בואו נגדיל את המכחול שלנו, כי גם ככה יש לנו בחירה. זה הכל, שימו לב כמה הצבע הזה דומה לצבע הזה. אחרי שעשינו את הפעולה הזאת, יש את האזור הזה שכאן, בחולצה לא היינו רואים כל כך הבדלים. אז אני אלך למצב הנורמלי של המכחול, אעשה אותו קצת יותר קטן. אני לוחץ על קונטרול, אפילו שאתם לא רואים שינוי. עכשיו, הנה השינוי, לחצתי. ואני פשוט מאוד צובע את האזור הזה בעדינות, הולך לכאן, בואו נתקדם אפילו לבפנים, הולך לכאן, לוקח דגימה, צובע את זה ככה, כאן. זהו, בואו נקבל פרופורציה, יופי. עכשיו יש את האזור הזה שהוא כהה מדי, כי צבענו גם חלק שהיה כבר בצבע של החולצה. אז מה שאנחנו עושים, חוזרים למסכה שלנו, ואת כל האזור שהוא שחור מדי אנחנו בוחרים אותו מחדש. אז בואו נתמקד. זה שחור מדי, זה שחור מדי. אני לא עוזב את הלחיצה כדי שהוא ייתן לי את אלו, ואז אני חוזר לפה, קונטרול, סלקט ודליט. זה לא עשה את העבודה כי הרקע פה הוא לבן. אם אני אשנה שהרקע האחורי שלי יהיה שחור, עכשיו כשאני אעשה דליט הוא כן יעשה את העבודה. יופי. אז בואו נראה מה יתקבל לי פה, יתקבל לי פה הדבר הזה. ואנחנו יכולים לראות שזה קצת, יש פה את החיבור לחולצה, והחיבור הזה קצת לא ממש מתאים לנו. אנחנו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבחר יותר קרוב, ואז יתקבל לנו דבר כזה. כן, אני עובר על המסכה עם צבע לבן, וכדי לתקן את זה אנחנו נשתמש בשיבוט. נלך לתמונה המקורית, נדגום את האזור שאנחנו, אז דימה, עזבו את השיבוט, אני אלך על הצבע הזה ונחזור לשרבול שלנו, ופשוט מאוד נעשה כזה דבר. אתם רואים, אני הולך על התימות יותר נמוכה ו התאמת צבע. עכשיו כשאני מסתכל מקרוב אני שם לב שזה לא בדיוק אותו גוון, זה טיפה יותר צהוב, זה טיפה יותר כחול. מה שאני יכול לעשות, שאני יכול לעלות על הדעת, זה קצת לטשטש את זה, זה לעשות לו מין מעבר כזה. נדוגם פה, זהו, אני לא רוצה להשקיע יותר מדי, הבנתם את העיקרון. עכשיו
אז כמו שעבדנו על האזור הזה, אנחנו יכולים עכשיו לעבור על האזור הזה. כאן זה קצת יותר מסובך, כי יש לנו את האזור הזה, שבתוצאה הסופית הוא צריך להיות K יותר, ובפועל זה K יותר עכשיו. ואז יש לנו את המעבר פה, אז בואו אני אראה לכם איך זה עובד. אנחנו הולכים לתמונה המקורית, Duplicate Layer, נכנס, שוב פעם בוחרים את האזור. האמת היא שכל האזור הזה, אתם רואים? כל האזור הזה זה גל של מים, אז אנחנו פשוט מאוד זה ככה. קונטרול, יש לי נקודה נוספת. אוקיי, בחרנו את המכנס, סלקט, שוב פעם מסכה. אנחנו רוצים לצבוע את כל מה שמסביב בשחור ואת מה שבפנים בלבן, אז אפשרות אחת זה פשוט מאוד לעשות הפוך. אני עכשיו צובע, תסתכלו, אני עכשיו צובע את הבפנים בשחור, אתם רואים? זה מאוד קטן פה, בשחור והשאר בלבן. ואז אני הולך לסלקט ואומר לו invert, לא בסלקט, סליחה, בצבע, צבעים, invert, וזה הביא לי רק את האזור של המכנס. יפה. מה שאנחנו נעשה בשלב ראשון, שוב פעם הולכים לקולור, HSL color, זה סוג המברשת. אנחנו נבחר את הצבע המבוקש, קונטרול, בחירה, ונגדיל את המברשת. שימו לב שעכשיו האזור שבחרתי לא מסומן, ככה צריך לעבוד, שהאזור הזה לא מסומן, כלומר יש לו מסכה אבל הסימון עצמו לא נמצא, כי לפעמים אנחנו מפספסים כמה פיקסלים, ואם יש בחירה הוא לא יצבע לנו את מה שמחוץ לבחירה. אז אנחנו קודם כל משנים. שימו לב שהאזור הזה לא צריך להתעסק איתו, מרוב שהוא מטושטש במים מספיק לנו ששינינו לו קצת את הגוון, זה כבר לא חום, אתם רואים הכפות רגליים יותר חומות, זה לא, אנחנו נצטרך לעסוק בעיקר באזור הזה. אז השלב הבא שלנו, אמרנו, זה להתעסק עם הסופט לייט, האור העדין. בואו נצבע רק את האזורים החשובים, אני חושב שזה משהו כזה בערך. בואו נחזור לתמונה המקורית, נראה אם אנחנו מזהים נכון. זה בערך הצביעה שלנו, ואז אנחנו הולכים להארד לייט, וכאן זה כבר כהה מדי כי עברתי על זה פעמיים. הנה אני שם לב שזה כהה מדי, זה מפריע לי, ככה זה בדיוק הגוון של זה, וברגע שאני עושה hard light זה קצת מפריע לי. אז מה שאנחנו נעשה, סיימנו עם המכנס, בואו נעבור לאזורים האלו שהם מחוץ למים ונצבע רק אותם. אז אני מעתיק את המכנס, קייט לייר, והפעם המסכה שלי, אני עובר למסכה, המסכה שלי תהיה יותר מכוונת לאזורים שמחוץ למים. אז בואו נבחר אותם, זה כאן, קונטרול, סגרתי מעגל, וגם האזור הזה. תראו כמה קל לעבוד עם ה... כלי הזה של הבחירה, קונטרול, הוספתי נקודה, מאפשר לנו להיות הרבה יותר כלילים ומהירים בעבודה. סלקט, בחרתי את האזור, ואנחנו הופכים את הבחירה שלנו שהיא תהיה לבחוץ, בוחרים צבע שחור מוחלט, ושיפט, צובעים את הכל. בואו נראה שהצלחנו, בדיוק. שיפט ולחיצה כזאת, מעולה.
עכשיו תראו איזה יופי. אני מוריד את הבחירה. זה מאוד חשוב להוריד את הבחירה. הולך למכחול שלנו, בוחר hard light ועובר רק על האזור הזה. האזור הזה עכשיו נראה חלק מדי, אז בואו נלך לסופט לייט. הוא הדגיש לנו את המעבר מכאן לכאן, הלך דווקא על העדי. ועכשיו שנלך להארד לייט, המעבר נראה לנו קיים מדי, נעשה אותו יותר אטום, פחות אטום, יותר שקוף, ונצבע רק חלק ממנו. עכשיו זה נראה יותר מדי מדורג, אז נלך למסכה, טשטוש, משטש קצת, זהו, בואו נראה מה יתקבל לנו פה, ווואלה. אז ככה עורכים תמונה ולמעשה מלבישים אותה. מה עשינו פה? למדנו להשתמש בכלי הבחירה שלנו, להפוך מסלול לבחירה על ידי Select From Patch. למדנו לעשות שכבה חדשה ולעשות לה מסכה. תראו בלי מסכה איך זה נראה ואיך זה נראה עם מסכה. המסכה מאוד עוזרת לנו. למדנו להשתמש במכחול שלנו, לקחת בדיוק את אותו צבע ולצבוע בנורמל. ולמדנו על שלוש שלבים כדי להפוך אזור שהיה צבוע בצבע של אור ולהשתמש באותם מעברים פשוט בגוון אחר על ידי שלוש שלבים. שלב ראשון HSL Color, שלב שני Soft Light ושלב שלישי Hard Light על אותם מקומות. אם הסרטון הזה היה שימושי לכם, פשוט תסמנו לייק ותשתפו אותו עם אנשים שאתם חושבים שזה יעזור להם. ככה אנחנו יכולים להפוך את הרשת למקום טוב יותר ושימושי יותר לכולם. אחרי שסיימתי את זה, אנחנו יכולים לעשות, אחרי שסיימנו, שלנו יותר קל, אנחנו עושים New Layer Group, ואנחנו מכניסים את כל מה שעשינו, אנחנו מכניסים למקום אחד. אנחנו קוראים לו לבוש. וככה אנחנו יכולים לראות לפני ואחרי. וככה אנחנו יכולים לראות לפני ואחרי. לפני ואחרי. אז אני כמובן השלמתי גם את השרבול פה, ועשיתי איזשהו משחק. השרבול בהתחלה היה באותו צבע של החולצה, אז עשיתי לו מסכה בדיוק על השרבול, ואז לקחתי צבע שחור, עשיתי אותו פחות אטום, קצת יותר שקוף, ועברתי על כל האזור הזה עם צבע שחור כדי להדגיש שמדובר בשרבול אחורי ולא בחולצה. אז הנה התמונה שהייתה לפני כן. אין ספק שהתמונה הזאת הרבה יותר מכובדת ונותנת לנו להתמקד בעיקר, שהוא הערים של הפסולת. להתראות בינתיים, נתראה בסרטון הבא.